שלום לכל הצופים. בבריאת האדם כתוב שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם. הלשון הוא ויפח באפיו נשמת חיים ויהיה האדם לנפש חיה. הוא נפח באפיו נשמת חיים ויהיה האדם לנפש חיה. כלומר, הוא נפח בו נשמה של חיים ואחר כך כתוצאה מזה הוא נהיה נפש חיה. מה זה נפש חיה? אומר רש"י על המקום, רבי שלמה יצחקי המפרש על התורה אומר, נפש חיה פירושו של דבר כוח הדיבור. נתווסף באדם כוח הדיבור. עד עכשיו הוא היה אדמה, אחר שהוא נברא נתווסף פה הקדוש ברוך הוא נפח בו נשמת חיים. וזה יצר אצלו את כוח הדיבור. וככה גם מפרש התרגום אונקלוס, שהוא מפרש, מתרגם את התורה לארמית, אז הוא אומר, מה זה נפש חיה? רוח ממללה. כלומר, כוח הדיבור, רוח המדברת. כוח הדיבור של האדם, זהו נפש חיה. אז יש בהמה, שלה יש חיים, ויש את האדם, שלאדם נתווסף. דבר נוסף שאין לבהמה, שזה נשמת חיים. וזה בעצם כוח הדיבור של האדם, שזה נפש חיה. אז האדם מתבלט באופן מיוחד על הבהמה שיש לו את כוח הדיבור. מה זה כוח הדיבור? מה זה אותה נפש שממנה בא כוח הדיבור? אנחנו יודעים שבהמה זה דבר יותר חומרי. אין לה דעת, אין לה חוכמה, אין לה בינה. היא נוצרה מהאדמה. זה דבר שנוצר, יש לה את הדעת הבסיסית, הטבעית שהקדוש ברוך הוא חנן אותה בשביל לדעת איך להתמודד עם החיים שלה, איך להשיג אוכל. איך להינצל ממזיקים, אבל את הדעת, את התבונה אין בה. אבל האדם לעומת זאת יש לו דעה, יש לו דעת. כוח הדיבור של האדם, כמו שנראה בהמשך, זה בעצם הדבר שמבטא את הדעת של האדם. האדם יכול לדבר ובזה הוא מבטא את החוכמה שלו. וזה מה שהקדוש ברוך הוא הוסיף אצל האדם שאין לה בהמה. רואים את זה גם בצורה של הבהמה, בצורה של האדם. האדם הולך, הבהמה הולכת עם הפנים כלפי מטה, כלפי האדמה. שם זה המקום שלה, זה המקום שממנו היא באה. אבל האדם הוא הולך זקוף, הוא הולך ישר, פניו כלפי מעלה. הוא קיבל מהקדוש ברוך הוא נפש חיה, ויפח באפיו נשמת חיים. יש נשמת חיים, נשמה של חיים, שזה דרגה הרבה יותר גבוהה מבהמה. יש לו את החלק הגשמי, שזה החלק שמונח על הרצפה, חלק שמונח על האדמה, כי הרי האדם נברא מהאדמה, אבל הקדוש ברוך הוא נתן בו חלק אלוקה ממעל, נשמה, וזה הנפש חיה, הרוח הממלה, הרוח שמדברת, כמו שמתרגם האונקלוס, רוח ממללה. הגמרא מספרת שרבה, היה המורה שקראו לו רבה, הוא ברא פעם אדם מספר היצירה, יש איזשהו ספר קבלה, שדרכו, מי שמבין בזה, יכול לברוא בריאות. אז רבה ברא בריאה בצורה של אדם. כמובן, האדם הזה לא היה בו את היכולות שיש לאדם שהקדוש ברוך הוא בורא. היה לו את כוח התנועה, היה בו חיים, אבל לא היה בו נשמת חיים, לא היה בו נפש חיה. והוא שלח את האדם הזה לאביי, המורה האחר שקראו לו אביי, חברו, שלח אותו אליו, ואביי מתחיל ככה לדבר עם אותו בריאה, והוא קולט שהבריאה הזאת היא רק מתנועה. יש לה את כוח התנועה, אבל אין לאותה בריאה את יכולת הדיבור. אז אומר אביי לאותו בריאה, חזור למקורך, חזור לאפרך. מסבירים המפרשים. אביי ראה שלאדם הזה אין את יכולת הדיבור. אז הוא אומר, זה לא אדם, זה לא בריאה שהקדוש ברוך הוא ברא. זה בריאה שאדם ברא. ובריאה שאדם בורא, אין לה את יכולת הדיבור. למה? כי יכולת הדיבור זה דבר שבא מלמעלה, חלק אלוקה ממעל. חלק גבוה, חלק שמגיע מהקדוש ברוך הוא. אדם שבורא בריאה כזאת, הוא לא יכול לברוא בריאה שיש לה את יכולת הדיבור. זה דבר שהקדוש ברוך הוא נותן. אדם לא יכול לתת את זה. לכן אמר לו, חזור למקורך, למקום שממנו באת, שזה אומר רק האדמה. משם הוא נברא. אנחנו יודעים שכוח הדיבור זה דבר נפלא שיש רק לאדם. ואנחנו מוצאים דבר מאוד מעניין. כשהקדוש ברוך הוא רוצה לגאול את עם ישראל ממצרים, אז הוא פוגש את משה רבינו. אחר שלבים שמשה רבינו עבר והתעלה,
הקדוש ברוך הוא פוגש אותו במדיין, נגלה אליו בסנה, ומתחיל להגיד לו, אני רוצה שתלך ותגאל את עמי ישראל. ומשה רבינו, מפני כבודו של אחיו, התחיל להגיד, אולי אני לא מתאים, אולי זה לא כדאי. ובתוך הדברים משה רבינו אומר לו, אני ערל שפתיים, איך אתה יכול לבקש ממני ללכת ולגאול את עם ישראל? אני ערל שפתיים, יש לי קושי בדיבור, בשפה, אני ערל שפתיים. אומר לו הקדוש ברוך הוא, מי שם פה לאדם? מה פירוש שאתה ערל שפתיים? מי שם פה לאדם? מי נתן לאדם את כוח הדיבור? אני. אז מה פירוש שאתה ערל שפתיים? איזה מין טענה אתה אומר? מסביר רש"י הקדוש על המקום. משה רבנו אמר לקדוש ברוך הוא, אני ערל שפתיים. אמר לו השם, הרי אתה יודע טוב מאוד. במצרים, כשהיית במצרים, יום אחד כתוב, היצא משה אל אחיו, והוא ראה מצרי שמכה איש עברי, נותן לו מכות. משה רבינו כולו מזדעזע, מה זה צריך להיות? מצרי נותן מכות ליהודי, וכתוב ויפן כה וכה, הוא הסתכל, במפרשים מוסבר שהכוונה הוא הסתכל לראות אם אין לו עתיד, אם אין לו משהו טוב שיכול לצאת ממנו. ומשה רבינו כתוב, ויח את המצרי, הוא הרג אותו. ואותם יהודים שראו אותו, אותם עברים שראו אותו מכה, הורג את המצרי, הלשינו אותו לפני פרו, הלשינו אותו לפרו. פרו קרא לו לדין, לבית משפט, שאל אותו, מה זה צריך להיות? איך אתה הורג פה אנשים? מה הכוח שלך? מה הזכות שלך להרוג אנשים? אז היה שם מסע ומתן, ומשה רבינו הצליח במסע ומתן להסביר, הצליח לצאת מזה. ואחר כך הוא ברח למדיין. אז מסביר רש"י על הקדוש, אומר לו הקדוש ברוך הוא למשה, מי שם פה לאדם? הרי מי נתן לך את החוכמה לטעון את הטענות שטענת לפני פרעה, באותו משפט שעשו לך על זה שהרגת את המצרי? מי שם פה לאדם? הרי אני. אז איך אתה אומר לי, אני ערל שפתיים? שואל לי רבי ירוחם ממיר, המשגיח במיר בחוץ לארץ, הוא שואל, איזה מין טענה זאת? משה רבנו טוען טענה, אני ערל שפתיים, יש לי קושי בשפה, קושי בדיבור. נכון, יש לי חוכמה, אבל... והחוכמה שלי עמדה לי להינצל ממשפט פרעה, אבל קושי בדיבור זה דברים שונים. אומר רבי ירוחם ממיר, הפירוש הוא, הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, הרי החוכמה של האדם, הדבר שמבדיל את האדם מהבהמה, הדבר שגורם אצל האדם לחשב דבר יותר נעלה, יותר חכם מבהמה, זה החוכמה שבו, הדעת, וזה בא לידי ביטוי בפה. אז אותו כוח שיש לאדם שאני נתתי לך להתמודד מול פרעה, שזה החוכמה, הדעת, מה להגיד, איך להגיד, באיזה צורה לטעון, אותו דבר, יש לך את כוח הדיבור. כוח הדיבור הוא בעצם הכלי ביטוי לחוכמה, לדעת. אז משה רבינו אומר, אני ערל שפתיים, אומר לו הקדוש ברוך הוא, ערל שפתיים, זה דבר טכני. דברים טכניים אנחנו נפתור. כלומר, הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו, החוכמה והדעת יש בך, הפה, השפה, הדיבור, זה דבר שהוא כלי לחוכמה ולדעת. אז אותו חוכמה ודעת ש... היו לך באותו משפט, יהיו לך גם בהנהגה שלך לפני פרעה את בני ישראל. תלך ותניג את בני ישראל, מי שם פה לאדם? הרי אני שמתי את הפה. והפה של האדם זה כוח הדיבור שבו, כוח הדיבור שבו זה החוכמה, זה הדעת, זה מה שמבדיל אותו מבהמה. וזה מה שהשם נותן לאדם. ויפח באפיו נשמת חיים ויהי אדם לנפש חיה. נפש חיה פירושו של דבר, נפש חיה. חז"ל אומרים, שמספרת סיפור, חז"ל מספרים סיפור, שישמעאל כהן גדול, היה ישמעאל, קראו לו ככה רבי ישמעאל כהן גדול, הוא נכנס פעם, הוא מספר שהוא נכנס פעם לפני ולפנים לקודש הקודשים. הוא אומר, וראיתי הקטריקל, כהשם צבקות, אנחנו לא מבינים כל כך מה הוא ראה, מה היה המסע ומתן, אבל ככה הוא מספר, זה דברים כפשוטם. הגמרא מספרת שהוא אומר, ראיתי הקטריקל, כהשם צבקות, שיושב על כיסרם וניסה, ואז אמר לי, ישמעאל בני, ברכני, תברך אותי. כלומר, הקדוש ברוך הוא, השכינה, אומרת לאותו כהן גדול, תברך אותי. ואותו כהן גדול אומר, יהי רצון שיגולו רחמך על כעסך. ככה הוא אומר, שתשב עם בניך במידת הרחמים, והדברים ממש נפלאים מלהבין איך ייתכן ישמעאל כהן גדול, שהוא בסך הכל בשר ודם, והשכינה כביכול מדברת איתו ואומרת לו, תברך אותי. אומרת לנו הגמרא, מזה לומדים שאל תהיה ברכת אדיוט קלה בעיניך. אומרת הגמרא, מהגמרא הזאת יש מסר אחד. למרות שישמעאל כהן גדול היה אדיוט כלפי השכינה. היה בדרגה נחותה. אפילו אחי השכינה, הקדוש ברוך הוא אמר לו, תברך אותי. אומרים לנו חז"ל, מזה אנחנו לומדים, אל תהיה ברכת אדיוט קלה בעיניך. אדם מברך ברכה את השני.
אדם אומר לשני דבר טוב, זה דבר שהוא יקר ערך, הוא שווה המון. זה ברכה, ברכה זה כוח שניתן לבן אדם בפה, בדיבור. אומרת לנו הגמרא, אל תהי ברכת אדיוט קלה בעיניך. אף פעם אל תגיד, נו, אז הוא אמר, אז הוא בירך. אלא אדרבה, תייקר את זה, תאריך את זה, תרדוף אולי אחרי זה. הגמרא מספרת סיפור שרב אונה לא היה לו כסף לקנות נרות וקידוש לשבת, אז הוא מכר את הבגד, היה לו בגד, הוא מכר את זה וקנה עם זה קידוש, נרות. שמע מזה רב, כולו התרגש, אמר לו, אני מברך אותך שתתמלא בשיריים. שיריים זה בגדי פשטן, יקרים. בזכות זה שמכרת את הבגד שלך, תתמלא בשיריים. הגמרא מספרת שבאמת כך קרה. הוא התמלא בשיריים, נהיה לו... הגמרא מספרת איך זה קרה. ורב נורא הקפיד. הוא אמר, הנה, בירחתי אותך ברכה כל כך יפה, ותראה, זה התקיים. למה לא אמרת וכן למר? כשבירחתי אותך ואמרתי לך שתתמלא בשיריים, היית צריך לחזור ולהגיד לי, וכן למר? גם לך, כבוד הרב, שגם לך יהיה את הברכה הזאת. רב הקפיד. לבן אדם יש כוח. הקדוש ברוך הוא נתן לבן אדם כוח בפה, כוח בפה שמשפיע על כל העולמות. כוח בפה שיכול להשפיע על הנהגת העולם. הכוח הזה, בברכה, הגמרא אומרת, אל תהיה ברכת אדיוט קלה בעיניך, כי הברכה יש לה משמעות אמיתית. יש לה כוח השפעה עצום. עד כדי כך שרב כועס על רב אונה ואומר לו, למה לא אמרת לי וכן למר? למה לא ענית לי שגם אני אתברך? אבל לעומת זאת, וככה גם כתוב בפסוק בעמוס, כתוב, כי הנה יוצר הרים ובורא רוח, הוא מגיד לאדם מה שיחו. מה פירוש הוא מגיד לאדם מה שיחו? הוא מגיד לאדם שיחו. הפסוק הזה מדבר על העתיד לבוא, שאדם יגיע לפני הדין הגדול, ואז התחילו להגיד לו, מה שיחו? מה הוא דיבר? בן אדם חושב לעצמו, אומרים חז"ל, בן אדם חושב לעצמו בעולם הזה, מה? אז כבר אמרתי, אז דיברתי דיבור, אמרתי אמרה, מה כבר אמרתי? אומרים לבן אדם, אתה יודע מה אמרת? הוא מגיד לאדם מה שיחו, אתה יודע איזה כוח יש לך לדיבור? איזה עוצמה יש לך לדיבור? אתה חושב שאמרת סתם דברים? אתה יודע איזה עוצמה יש לזה? אני שמעתי שבמחקרים, אני לא יודע מדויק, אני שמעתי שבמחקרים רואים שכל דיבור ודיבור שבן אדם מדבר, זה נמצא בחלל, באטמוספירה, זה נמצא, זה קיים, אפשר לראות, אפשר לשמוע את זה, אפשר להרגיש את זה, זה משפיע. קל וחומר, כשאנחנו מדברים על השפעה של כוח הדיבור, על השפעה של ברכה, ולעומת זאת, כשבן אדם מקלל, כשבן אדם אומר דבר לא טוב מפיו, שזה משפיע חס ושלום, זה משפיע לרעה, כמו שמסופר בתורה, התורה מספרת שבני ישראל הלכו במדבר 40 שנה, ככה כשהם הגיעו ליד מואב, אז בלק, המלך של מואב, נורא פחד מבני ישראל, והוא אמר, מה אני אעשה עכשיו, איך אני אתמודד איתם? אתה ילחחו הקהל את כל סביבותינו, כלחוך השור את ירק השדה. אז הוא חשב לעצמו, איך אני אתמודד איתם? אז הוא אמר, אומה זו אין כוחה, אלא בפה. עם ישראל, הקדוש ברוך הוא נתן לה כוח עצום בפה. הם מתפללים, הם אומרים דברי תורה, הם משפיעים על העולמות בפה שלהם. אז גם הוא הלך, להפך, הלך לבילעם הרשע, שבילעם הרשע היה לו את כוח הכללה. היה לו, הוא ידע, חז"ל אומרים שהוא ידע לכוון את הזמן, יש רגע אחד ביום שהקדוש ברוך הוא כועס. ובילעם ידע לכוון את השנייה הזאת, הוא ידע מתי זה קורה, והוא יכל לקלל כללה נמרצת, שבזמן שהכללה הזאת הייתה פשוט משפיעה לרעה על כל עם ישראל. אז בלק אמר, הקדוש ברוך הוא נתן את כוח הדיבור לבני ישראל, אין כוחם אלא בפה, אני אקח מישהו שגם כן כוחו בפה. הוא לקח את בילעם הרשע, ואותו בילעם בא וניסה לקלל את בני ישראל, והוא לא הצליח לקלל. למה? כי הקדוש ברוך הוא לא כעס. אבל רואים לעומת זאת מה זה כללה. כוח הכללה זה דבר נורא, זה דבר שיכול להשפיע. כתוב בחז"ל אומרים, אל תפתח פה לשטן. מה זה אל תפתח פה לשטן? השטן כביכול מחפש שאנחנו נגיד דברים לא טובים, ואז הוא יוכל להתלבש על המשפט הזה ולהשתמש בו. הגמרא מספרת במסכת מועד קטן, שהיה איזה אמורה שישב שבעה על אבל, על קרוב שנפטר, ובא אליו חברו לבקר אותו, לנחם אותו, הוא ראה אותו עם ציפורניים מגודלות, אז הוא שואל אותו, למה הציפורניים שלך ככה מגודלות? אז הוא אמר לו, ואם אתה היית יושב שבעה, היית חותך ציפורניים? אומרת הגמרא, לא עבר זמן מועט, וגם המורה הזה ישב שבעה על אחד הקרוביו. אומרת לנו הגמרא, לעולם אל יפתח אדם פה לשטן. אל תפתח פה לשטן, תיזהר, לא לפתוח פה לשטן. יש לנו את כוח הברכה, שחז"ל אומרים שאדם ש... חולה ילך אצל חכם ויבקש עליו רחמים, אותו חכם יברך אותו, יש לו את הכוח של הדיבור, כי יש לו פה קדוש, יש לו פה של דברי תורה,
והפה הזה, אומרים לנו חז"ל, אם הוא יברך אותו, זה ישפיע, זה ישפיע עוד הרבה יותר. ברכה לעומת כללה, ואומרים לאנשים לא לפתוח פה לשטן, חס ושלום, לא להגיד דברים לא טובים, לא להגיד דברים. בימים נוראים בפרט אנחנו רואים שיש כל מיני דיוקים בלשונות, זוכרינו לחיים, חס ושלום, שבן אדם לא יגיד זוכרינו לחיים, שיש לזה משמעות של לא לחיים. כל דבר הזה מדוגדק, כל מילה שבן אדם מוציא מהפה זה משפיע. אם זה ברכה זה משפיע, אם זה כללה זה משפיע. יש איזה רב בבני ברק, נפטר לפני הרבה שנים, היה מגדולי ישראל, רבי יעקב ישראל קנייבסקי. היו מגיעים אליו שלבת לא מצליחה למצוא את הזיווג שלה, אז היה שואל, עשיתם לה קידוש? קידוש זה איזושהי סעודה שעושים אחר שיש לידה במשפחה של בת, אז בשבת אחרי התפילה האבא מביא מזונות לבית כנסת, איזושהי ארוחה, ואז המתפללים יושבים, מטיבים את ליבם, ואחר הסעודה הזאת מגיעים לאבא ומברכים אותו, מזל טוב, מזל טוב, שיהיה לך מזל טוב. מה זה הדבר הזה? מזל טוב פורשו של דבר, מברכים את האבא, אומרים לו שיהיה לך מזל טוב. כשבן אדם שבע ומדושן, אז הברכה היא מעומק הלב, וככל שהברכה מעומק הלב היא משפיעה יותר. אז אותו רב, הרב קנייבסקי בבני ברק היה אומר, קיבלת מזל טוב כשהיא נולדה, המזל טוב הזה משפיע 20 שנה אחרי זה, 25 שנה אחרי זה משפיע. זה משפיע בזיווג, זה משפיע בהכל זה משפיע. ולעומת זאת הגמרא אומרת דברים נוראים על מי שמנבל את פיו, כתוב בגמרא דברים מפחידים ממש, הוא צועק ולא נענה, מי שמוציא דברי נבלה מפיו, כללות, הוא צועק ולא נענה, גזר דין טוב של 70 שנה נהפך עליו לרעה, באבון ניבול פה, בחורי ישראל מתים, כתוב דברים נוראים על ניבול פה. חשבתי, מה פירוש ניבול פה? מה זה הדבר, מה שייך ניבול, נבלה לדיבור? בעצם נבלה, נבלה זה בהימה שאין לה חיים, זה הפשטות, זה בעצם גוש בשר שאין לה, אין לה חיות. הדיבור של בן אדם זה דיבור, זה דבר כל כך נעלה. במאמר המוסגר אני שמעתי שבזוהר כתוב שהוא שואל, למה הקדוש ברוך הוא ברא פה אחד? שיברא שתי פיות, אחד לדברי תורה, אחד לדברי חולין. הרי הפה הוא דבר כל כך קדוש, כל כך נפלא. כל מילה, כל דיבור זה משפיע על העולמות, אז למה הקדוש ברוך הוא ברא פה אחד לחולין וברא פה אחד גם לחולין וגם לדברי תורה? הרי זה לא ייתכן, החיבור ביניהם. אז אומר, אם אנחנו בקושי מצליחים להחזיק פה אחד, לא לדבר דברי שטות, לא לדבר דברים לא יפים, אז מה היה קורה אם היה שתיים? אבל נחזור לענייננו, הגמרא אומרת שדברי נבלה זה דברים נוראים. איך יכול להיות שלדיבור נקרא דברי נבלה? התשובה היא פשוטה, הרי דיבור יש לו חיות, כמו שאמרנו. כוח הדיבור הוא כוח עצום, הוא משפיע. כשבן אדם אומר דברי אבל, כשבן אדם אומר לשון הרע, כשבן אדם מדבר דברי שקר, דברי נבילות, סתם דברי נבלה, כללות למיניהם השם ישמור. כשבן אדם אומר כאלה דברים, אז הוא בעצם מוציא את החיות האמיתית מהדיבור, והוא משאיר אותו נבלה, הוא משאיר אותו דיבור שאין לו שום תוכן, אין לו שום נשמה. אין לו נפש, זה דיבור בלי נפש, בלי נפש חיה. אמרנו כשהפסוק אומר ויפח באפיו נשמת חיים והיא באדם לנפש חיה, נפש חיה פירושו של דבר שזה הנפש שמחיה את כל העולמות, הדיבור של הבן אדם, התפילה, הלימוד, הברכות, דברי תורה, הדברים האלה, הדיבור הזה משפיע, הדיבור הזה משפיע על כל העולמות, משפיע שפע על העולם שלנו. אבל כשבן אדם אומר דברי נבלה, אומר דברי שקר, אומר דברים אחרים, אז הנבלה הזאת גורמת לבן אדם ככה ממש מוציא את החיות מהדיבור ועושה את זה ממש כמו נבלה, כמו דבר בלי חיים, בלי כלום. וזה משפיע דברים נוראים, זה עושה דברים מאוד קשים מעולם, כמו שאמרנו שבחורי ישראל מתים, דברי נבלה זה דברים קשים מאוד. דבר אחד נוסף שאנחנו רואים בדיבור, כתוב בתורה לא תשנא את אחיך בלבביך. מסבירים המפרשים שצריך האדם לדעת לא לשנוא את האח בלב. אם אתה, יש לך תינה על מישהו, תדבר איתו על זה. אל תשמור בפנים. לכאורה הייתי אומר, אם אני שונא מישהו, למה שידע מזה? סתם שיחס עליי בחזרה, למה שידע מזה? אומרת לנו התורה, כשהיצר הרע הוא רוצה שלא נדבר, כי על ידי שלא נדבר נריב ונשנא אחד את השני. אבל אם נדבר, אז כבר חצי מהבעיות פתרנו. למה? כי כבר דיברנו. ברגע שמדברים, פתאום מתברר, אז מה שחשבתי זה לא ככה. מה שעשית אז זה לא היה בגלל שאתה שונא אותי. אז פתאום מתברר שהדברים אחרת ממה שחושבים. אז ממילא אומרים לנו, אומרת לנו התורה, לא תשנא את אחיך בלבביך ולא תישא עליו חטא. אם אתה לא מדבר איתו, ואתה לא מספר לו למה אתה כועס עליו, ואתה לא מספר לו שאתה כועס עליו, אתה
אתה נוסע עליו חטא, אתה חושב שהוא רע, אתה חושב שהוא רשע. אומרת לנו התורה, בוא נדבר אחד עם השני. הדיבור יקרב בינינו, הדיבור יחבר בינינו. ברגע שמדברים זה כבר פותח פתח. אז צריך לזכור את הדבר הזה, צופים יקרים. הכוח של הדיבור הוא כוח עצום ונפלא. הברכה של יהודי, ברכה של בן אדם לחבר שלו, אל תהי ברכת אדיוט קלה בעיניך. זה לא סתם. חוכמת האדם התבטא בדיבור. הדיבור של האדם משפיע, הדיבור של האדם גורם דברים נפלאים, ומצד שני כללות גורם דברים נוראים, ניבול פה גורם דברים נוראים. והדיבור מחבר בינינו, הדיבור גורם לנו את הקשר, את השייכות אחד עם השני. ככל שנעשה את זה בחוכמה יותר, בבינה, לא נדבר דברי שטות, נשפיע דברים יותר טובים, וככה העולם יהיה עולם יותר יפה. תודה רבה על ההזנה.